لك بارامتر اخاف يسكتنا 100 بابتو 100 بابتو نو يلا امي ايش قال لك وزير وزير تكل لك كان وزير هنا سلك لك بارامتر لا مقدر يفه سيمو لف سيمو لف ربما نحن لومدين ميكون كيف هو نمسا كرجا بو עוד לא המשיך. כן, אתה בהתחלת האלגוריתם. מה כתוב? יש חבילה, יש חבילה, יש... אם יש לך קוביה אחת. יש לך קוביה אחת שם? לא. לא? אז מה? לא. שפור אותו, נכון? שתי חבילות. יופי, יאללה. אוקיי, בסדר, בסדר. שניים. יש קטן ויש גדול? יפה, אז מה אתה צריך לעשות? תזמן פונקציה, נו. יאללה, מישהו. בני. תקום. ארזן, יאללה. עוד לא, יש כאלו שמחכים. כבר הבינו את הפרינסיפ. יופי, אתם מבינים. יופי. אתה שולח איזו, את החפיסה הקטנה. יפה, מה כתוב שם? יש רק קובייה אחת. יש לך רק קובייה אחת? לא. כמה יש שם? כמה יש שם? כמה יש, מרזדי? כן. יפה, עכשיו כדאי. יפה. עכשיו. מי עכשיו? שימו מלכות, שימו מלכות. יפה, שולח לו קובייה. עכשיו, מה כתוב? מה כתוב? אם יש לה קובייה אחת, אז אין בול. אוקיי, עם שם מלכות, ברוך אתה. מה? פרווה. פרווה, פרווה. אדוני, אדוני מלך העולם, שהכל יבין. עכשיו, רגע, רגע, רגע. עכשיו, מה קרה עכשיו? הוא סיים, נכון? הוא לא ממשיך. בוא תסתכלו על הגריטן. אם פתוחה לו, אחרת הוא לא מגיע. סיים. לא, עוד לא. עוד לא, עכשיו, בעצם... בעצם מה קורה עכשיו? הוא מחזיר את הפיקוד אליו, נכון? הוא מחזיר את הפיקוד, נכון? עכשיו, מה אתה צריך לעשות? איפה הוא נמצא עכשיו באלגוריתם? רגע, תראה לכולם. הוא סיים את הקטן. עכשיו, מה הוא עושה? תמשיך, הוא ממשיך באלגוריתם שלו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אוכל את האלגוריתם להכיל את קוביות שלך. אז החפיסה הקטנה השנייה. יפה, איפה החפיסה השנייה שלך? לא נודע. יפה, אז תפעיל אותו. אז הוא שלח לו עוד פעם. הוא מתחיל להשאיר. יפה. בלי ברכה פעם. לא נעשה את זה. יפה. עכשיו, מה קורה איתו? הוא סייס? הוא סייס. הוא מחזיר פיקוד למי? עכשיו, איפה אתה נמצא? רגע. עכשיו, הוא מפעיל על מה? על הגדול. על השני שלו. עכשיו, מה אתה צריך לעשות? נזמן את הפוס... סליחה, איזה כיוון? לא מי שזימן אותך. למה? לא לחתוך. למה לחתוך? למה לחתוך? איפה הוא נמצא? שימו לב, איפה הוא נמצא? הוא נמצא כאן, בחומת האלגוריתם! איפה הוא נמצא? הוא סיים את זה! רזיאל, אתה סיימת את זה, עכשיו אתה צריך להפעיל את זה? יפה, אז בוא תפעיל, לא? ואז הוא שובר, עכשיו פה זה גדול יותר, זה לא יהיה אחד אחד לי. אוקיי, הבנו את הרעיון. לא, לא, אז אתה יכול גם כן, זהו. הבנו את הרעיון, אבל תקור, אם כבר מגיע לכם. עכשיו רגע, שימו לב, רזיה סיים. עכשיו חוזר אליו. עכשיו, אפשר להגיד. לא, לא, לא. עכשיו, מה קרה? הוא... רק אמר את השורה הראשונה שלו. עכשיו מה הוא צריך לעשות? שני? אז הוא מתחיל להפעיל על החיצובה החפיצה עוד יותר גדולה, ואז מתחיל להפעיל באנשים. עכשיו, מה אני כולכם הבנתם, לא צריך לעשות את זה עד הביטר סוף, אלא אם כן מישהו באמת רוצה לאכול שוקולד, אז בוא, אתה... מגיע לך. כן. מגיע לך. ברכה, ברכה, הוא אוכל. זה הוא מלכות. רגע, זה אחד. כתוב על פי שני עדים יקום דובו, אז ניתן לו. אבל גם כן כתוב על פי שניים או שלושה. לא, לא. אוקיי. עכשיו, כל השאר זה מי שיגיד בור טוב ואת זה.